בוקר טוב. לא מסתורי, אה? כל יום לא מסתורי. בוקר טוב. טוב, חבריי היקרים לדף. את הבוקר ההיסטורי הזה, ולא משנה מה אתה חושב ומה אתה מרגיש, היסטורי, על כך שזהו יום היסטורי, אי אפשר להתווכח. את היום ההיסטורי הזה אנחנו מוצאים את עצמנו עולים להר הבית. קודם כל בשביל להתפלל, להתפלל שלא תצא לעם ישראל תקלה, חס וחלילה, מתוך המהלך ההיסטורי הזה, שהמהלך ההיסטורי הזה יהיה, בעזרת השם, לטובה ולא לברכה ולא חלילה וחס להפך. יש בו יותר ברכה, בואו נגיד את האמת ובואו נגיד ישר כאן ועכשיו. יש במהלך הזה הרבה הרבה יותר ברכה והרבה הרבה יותר סיכוי לתיקון מאשר מכללה וקלקול. ובכל זאת יש את החששות בלב, מה יותר מתאים מאשר לעלות להר הבית, למקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו, ולהתפלל לריבונו של עולם, למלך מלכי המלכים, ששיכן את שמו במקום הזה ואת שכינתו במקום הזה, שישוב למקום הזה במהרה בימינו בעזרת השם, לבית המקדש שנבנה במהרה בעזרת השם. אמן. להתפלל מן המקום הזה, מן המקום הזה שבו כל התפילות עולות מיד לגנזי מרומים, שבאמת תצא ברכה, תצא ברכה גדולה לעם ישראל. אנחנו הולכים ומתקדמים כאן בהר הבית אל פתחי שערי חולדה, נוכח מקום המקדש. תכף תראו את זה. שערי חולדה היו השערים שדרכם עולה הרגל נכנסו להר. ונכנסו להר מן הפתח הדרומי שלו, מתחת למה שהיום הוא מסגד אל-אקצא. מסגד אל-אקצא, למי שלא יודע, לא נמצא בכלל בהר הבית. מסגד אל-אקצא, זה הפתח שלו, נמצא בהרחבת הורדוס הדרומית של הר הבית. וכשהורדוס הרחיב את הר הבית ושיפח אותו, הפך אותו למעין שולחן כדי לבנות מחדש את הבית השני, יצר מן מנהרות תחתיות שדרכן מפוארות ביותר, שדרכן עלו עולי הר הזמים. והנה הפתח של המנהרות הרי, הנה הפתח של מנהרה אחת, שם נמצא הפתח של המנהרה השנייה, מכאן עלו עולי הרגלים להר, ותראו מה נגלה אליהם, היכל בית המקדש. אתה רוצה לעבור משם? היכל בית המקדש מול עולה, נגלה לעיניו של עולה הרגל, ומיד הוא קורע ומשתחווה. המלך מלכי המלכים. אנחנו נעשה את הסיבוב הזה. בוא, חבר, לא להתנתק, רק לעבור. כשעולי הרגלים עולים, הם יכולים לראות כבר בשעה הזאת, שעת הבוקר, את השן המערכה שמתאמר מעל המזבח, מזבח העולה, השן המערכה של תמיד של שחר, בעזרת השם, תשוב העבודה בבית מקדשנו במהרה בימינו. אבל נחזור עכשיו, אנחנו מתחילים, חלפנו קצת, אנחנו מתחילים לחלוף על פני מקום המקדש, מתוך כבוד ויראה למקום המקדש, אנחנו נפנה את פנינו למקום המקדש, כך שבכל שלב שבו אנחנו הולכים, אנחנו לא מופנים את גבינו למקום המקדש. בהערת אגב, אני רוצה לומר ש... בדיוק הפוך. יש כאן למשל כולחת תפילה, היא פונה דרום, היא אל אקצה, היא אל סעודיה. כן,
מתפלל, הוא לא פונה אל מקום המקדש, אלא הוא פונה אל מכה, אל סעודיה, אל חיג'אז, כן, דרום. כלומר, ברור לחלוטין איכן נמצא ליבם של היהודים, ואיכן נמצא ליבם של המוסלמים. ונדבר קצת על ההסכם שראינו אתמול במצער הבית הלבן. תראו, הסיפור הזה של, של טראמפ ושל נתניהו, כמו שאמרתי, הוא סיפור היסטורי, שיש פה אור וצל מעורבבים זה בזה. גם כשקמה מדינת ישראל, קמה על בסיס או מתוך כך שרוב רובו של היישוב היהודי קיבל את רעיון חלוקת הארץ. והדבר הזה עולה לנו עד היום במלחמות אין סוף, בגלל שקיבלנו את תוכנית החלוקה. מלחמת השחרור אף פעם לא הסתיימה, כי אנחנו סימנו בזה לאויבים שלנו שאנחנו זמניים כאן, ואין כאן איזה משהו שהוא קדוש ומוחלט בשבילנו. כן, זה הכל נדלן, כמו שפעם רבין קרא לרמת הגולן, זה נדלן. אגב, הנה הפתח השני ששערי חובדה כאן. כלומר, שני פתחים, אחד שם ואחד כאן. ויחד עם זאת, התודעה הציונית, שלא יכולה הייתה להכריז מכוח עצמה, כן, את השורש היהודי העמוק מספיק, לא מחוברת מספיק לאור, בעצם נמצאת בסתירה לתודעה היהודית. הייתה זקוקה לאישור האומות, ולכן זה מה שקרה וכך זה קרה. למה הקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים בצורה שכזו? מה שמכונה בעגת הדתיים, עני ורוכב על חמור? לא יודע, אבל עובדה שככה הדברים באים. הגאולה באה עם חמיצות. גם להגיד הלל ביום העצמאות זה בא עם איזשהו קווץ' בבטן. איך אנחנו אומרים הלל עם כל הסיבוכים של המציאות? בחלקים השחורים במציאות, אבל עדיין אנחנו אומרים הלל, ועדיין כמובן שמחים, ויש הרבה מה לסמוך על ההסכם הזה, עם כל הדאגות ועם כל הכאבים הנלווים. אז בואו נתחיל ונדבר על על צד החיוב וצד השלילה. חברים, רק מפה, צד... בבקשה. משם? צד החיוב של, שבהסכם, גלוי לעין, יש כאן לגיטימיות בינלאומית שאני מעולם לא הייתי צריך אותה. אני תושב התנחלות ולא חשתי, ואני לא חש הבוקר שום שינוי, לא במעמדי ולא בשום דבר, שעכשיו אני יותר ישראלי או פחות ישראלי ממה שהייתי אתמול. ובכל זאת, יש לזה משמעות רבה לעובדה שאומות העולם, המעצמה הגדולה בעולם, מכירות בריבונות הישראלית בהתנחלויות ובשטחיהן ובאזורי ההתיישבות שלהן, בוודאי בבקעת הירדן וכדומה, בוודאי שיש פה לזה משמעות, ויש כאן גם משמעות, יש לזה גם משמעות מעשית. וכאן הנקודה המרכזית בהנחה שעוד קודם לבחירות, ואני מדגיש קודם לבחירות, שום דבר שלא יקרה עד הבחירות, לא יקרה אחריהם. זה אני כבר אומר, אוקיי? וכאן צריך להיות לחץ גדול מכל מי שעיניו בראשו, לראות שהדברים קורים לפני הבחירות ולא אחריהם. אבל בהנחה שלפני הבחירות, אכן, תוכל הריבונות הישראלית, ו... למעשה ניתן יהיה להתחיל מיד בהתיישבות מואצת באזורים כמו E1, האזור שמחבר את ירושלים עם מעלה אדומים. צריך להבין, המשמעות היא רצף התיישבותי בריבונות ישראלית מירושלים כמעט עד יריחו, כשהמגמה ההפוכה הייתה רצף ערבי מחברון ועד רמאללה. זאת אומרת, יש כאן היפוך מגמה. זו פעם ראשונה, נקודה חשובה מאוד, זו פעם ראשונה בכל ההסכמים והתוכניות המדיניות שהיו עד היום, שהיהודים הם אלו שמקבלים נכסים פיזיים ממשיים, והערבים הם אלו שמקבלים מילים, שגם אותם הם לא
שגם המילים הללו מבחינתם הם בכלל אסון, כן? אבל זו פעם ראשונה שהמגמה של עושי ההסכם היא ממשית כלפי היהודים ודקלרטיבית כלפי המוסלמים. חוזרים ללכת אחורנית, כי אנחנו נוכח פני המקדש. ופה יש באמת הישג בלתי רגיל. יכולים מחר בבוקר לבנות עיר ישראלית חדשה בבקעת הירדן, יכולים לייצר רצף התיישבותי מתפוח, קדומים, קרני שומרון ועד ראש העין. זאת אומרת, למעשה מחוף הים ועד צומת תפוח, רצף התיישבותי אחד, גוש דן מגיע עד צומת תפוח. דמיינו לעצמכם, כל זה בעצם ניתן לנו, כל זה בעצם ניתן לנו, ותלוי רק בנו, ותלוי רק בנו. האם זה יקרה? אם נדחוף את זה חזק חזק בחודש בשבוע או בחודש בשבועיים שישארו עד הבחירות. אם זה לא יקרה עד הבחירות, אם לא תהיה החלת ריבונות עד הבחירות, גם לא תהיה אחרי. לא משנה מי ינצח. אני אומר את זה כאן ועכשיו, אוקיי? כרגע הדבר הזה נעשה, כמובן שכל השיקולים הפוליטיים, הפנימיים, הכל מתערבב בהכל. אם זה יקרה, החלת הריבונות, אוקיי? החלת ריבונות עם הפנים לבנייה והתיישבות מועצת מן הסוג שדיברתי, לפני הבחירות, חברים, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אם זה לא יקרה, עד הבחירות, זה גם, זה יצטרך לחכות עוד 40 שנה. טוב, אז זה הצד החיובי, זה הצד החיובי, ובוודאי שצריך לשמוח בו ולהודות בו ולהכיר תודה גדולה גם לנשיא טראמפ וגם לראש הממשלה נתניהו. ולעמוד מאחוריהם ולתמוך בהם ולוודא שחלילה וחס לא תעלה ממשלת שמאל. כי מה שקובע זה לא הצהרות הפוליטיקאים. אני תמיד אמרתי שההבדל בין השמאל לימין עד היום היה שהשמאל ברח מארץ ישראל עם הפנים קדימה, והימין ברח מארץ ישראל עם הפנים אחורה. אוקיי? שניהם ברחו מארץ ישראל. אבל השמאל עשה את זה לכתחילה, הימין עשה את זה בדיעבד. עכשיו אין יותר תירוצים לימין. אוקיי, השמאל לא יעשה כלום. גנץ ימסמס את זה אם חלילה וחס יהיה ראש הממשלה. ביבי, זה תלוי. אם הוא יעשה עכשיו, זה ייקבע. לפני הבחירות. אחרי הבחירות, גם אם ביבי זה לא יקבע. זאת אומרת, צריך לראות שזה קורה עכשיו, והוא צריך, ונתניהו צריך להבין שבזה הוא נבחן. החלת הריבונות עכשיו, כמו שהוא הבטיח, ביום ראשון. אוקיי, עכשיו איפה החלק השלילי? חייבים לומר את האמת ולדבר גם עליו. תראו, הצהרה של ראש הממשלה על כך שהוא מקבל את רעיון המדינה הפלסטינית, דבר נורא ואיום. באופן מהותי, ואני האחרון שמזלזל במהויות. דיבור של ראש הממשלה הוא דיבור, הוא יוצר מהות, דבר חמור ביותר. זה בא אומנם אם קצת הגלולה המראה הזאת מגיעה עם איזושהי ריבה שבהחלטת הממשלה זה לא יופיע כך, זה רק דיבור של ראש הממשלה. חמור כשלעצמו, אבל לא הופך לעמדה מחייבת של מדינת ישראל. וצריך לזכור שראש הממשלה כבר אמר את הדברים הללו, אמר את זה בנאום בר אילן ובתקופת אובמה ועוד כמה הזדמנויות, כלומר הוא אמנם אמר זאת, אבל אין פה שינוי לרעה מן הבחינה הזאת. זהו חברים, זה הצד הטוב והצד הרע. בשיקול האור והצללים, יש כאן הרבה יותר אור, יש כאן הרבה על מה לשמוח, אבל אנחנו צריכים ללחוץ על ראש הממשלה, ללחוץ על מפלגות הימין, ללחוץ כל אחד מהכיוון שלו, כפי שאמרתי, שהחלת הריבונות ועם הפנים, אני יודע שאי אפשר להקים עיר תוך חודש וחצי, אבל התחלה של פעולות בשטח חייבת להיות כאן ועכשיו, עוד לפני הבחירות, אחרת להערכתי לא יצא מזה כלום.
טוב, עד כאן פוליטיקה. ועכשיו אנחנו עומדים, בואו נעלה קצת. עכשיו אנחנו עומדים, תראו. אנחנו עומדים מול פתח ההיכל. אנחנו עומדים כשבגבינו שער המזרח, שער שושן מה שנקרא, בתקופת מקדש הבית השני, שער שושן, שהיה מעט נמוך. נמוך מספיק כדי שהכהן ששורף את הפרה האדומה שמתארת מטומאת המת, כשעמד בהר הזיתים, בהר המשחר, מעבר לגיא, יכול היה לראות בעיניו, על מנת שהטקס יוכל להתבצע, הוא צריך היה לראות בעיניו נוכח הכפורת כתוב. כלומר, הכהן היה צריך לעמוד שם על ההר ולהיות מסוגל לראות את קודש הקודשים. היה צריך להיות קו עין על קודש הקודשים. ולכן החומה המזרחית של ההר הייתה קצת נמוכה, שער שושן שמאחור היה קצת נמוך, והוא יכול היה להגיע לראות בעיניו את שער המזרח של עזרת הנשים, של עזרת הנשים שהיה פתוח. מבטו של הכהן היה עובר דרך שער המזרח, טיפה מוזח דרומה, הוא יכול היה לראות את המזבח שדיברנו עליו קודם, כן, המזבח, ומבטו היה מטפס אל השער שיפריד בין עזרת הנשים לעזרת ישראל. עזרת ישראל זאת העזרה הבאה של מרחב בית המקדש. ומבטו היה ממשיך הלאה אל שערי ההיכל, המבנה עצמו שהיו פתוחים, ובתוך המבנה הוא יכול היה לראות את המנורה, סמל המדינה, דולקת, ואנחנו נדליק אותה שוב בעזרת השם. הוא יכול היה לראות את שולחן לחם הפנים. אולי יכל גם להביח את הלחם הטרי של שולחן לחם הפנים. והוא יכול היה לראות את מזבח הקטורת, מזבח הזהב, בתוך ההיכל. ומבטו היה ממשיך אל הפרוכת שהבדילה בין ההיכל ובין קודש הקודשים. כן? עד את קו הראייה הזה היה לכהן. ולפי קו הראייה הזה, מכיוון שאנחנו יודעים שלפי רוב רובן של הדעות, מקום קודש הקודשים הוא אבן השתייה, האבן שעליה מושתת העולם, לכן נקראת אבן השתייה. אז אם אנחנו לוקחים משם קו ישר כלפי הר החזרה, עם קרן לייזר, הישר חזרה אל הר המשחה, אנחנו יכולים לדעת בדיוק היכן היה מקום שחיטת הפרה. ואכן, בדיוק באותה נקודה נמצאו השרידים של הבמה, מי שמכיר את הכנסייה היוונית בהר הזיתים, שם נמצא המקום. באופן, נעמוד רגע, ואומנם לפי ההסכם, חשוב לציין, לפי ההסכם עם בין נתניהו וטראמפ, מותר לנו עכשיו להתפלל כאן. ראית את זה? לפי ההסכם שנחתם אתמול, מותר לנו להתפלל. אבל לא התקנו אתכם עדיין. אז זה בוודאי, על כך מגיע לנתניהו חיבוק גדול, ולטראמפ חיבוק עוד יותר גדול כנראה, לשניהם חיבוק גדול, וישר כוח גדול, במהרה בימינו באמת נוכל פה להשתתח ולהתפלל בכל לב ובכל לשון, אבל עכשיו לא נתחיל פה עכשיו לריב עם השומרים שלנו, אז נתפלל בליבנו, בפעילות הלאומיות והישועות. Привет, я отправил вам файл, где поднимается Моше Пейнтер. Я снял и зашел его на некоторые. И тут еще подошли четверо вооруженных, я не знаю, что. Ла-ла. Что? Да, я послал ему два фото. Нет, сегодня... Он записывает все. Он по поводу... Значит, я уловил, что... אני מתחיל לסיים כאן, עד שעסקה שעדיין מתפללת שם, תסיים להתפלל, ואל תסגור עדיין מה שאומר כמה מילים אחרונות. תראו, בעזרת השם אנחנו מתפללים מן המקום הזה, כמו שפתחנו, שלא תצא תקלה תחת ידינו.
שההסכם שנחתם, ההסכם ההיסטורי שנחתם אתמול ימשיך להתגלגל אך ורק לטובת עם ישראל. שהתהליך שבדרך כלל הובילו הסכמים שכאלו, שתמיד הוביל למלחמה, הפעם לא יקרה, שלא ייפגע אף יהודי. שבזאת השם נבנה, נזכה לשוב למקום הזה, לבנות את בית המקדש, למלא את שליחותנו ויהודנו כאומה שמבשרת את מקום, את אומה שמבשרת את מלכות השם בעולם, את החירות תחת כנפי האל האחד. שנזכה בעזרת השם כולנו לשוב לך, לבנות את בית המקדש ולתקן עולם במלכות שדי.